אזכור לך, זה אשתי הראשונה והאחרונה שהתחתנתי, ואני לא זרקתי אותה. היי, היי. מה? אני זרקתי אותך? טוב, טוב, טוב. לא, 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 לא. אנחנו גדלנו שנינו יתומים. הוא יתום מאמא, ואני יתומה מאמא. לא, לקחנו דבש בדרך. סבלנו. אין הכי גרוע מהסבל שסבלנו. אין. לא היה לנו בית, אז נקינו את הבית של החמור וגרנו בתו. אחד, שניים, שלוש, אני כבר לא זוכר כמה הם היו, היו הרבה. אלוהים ישמור אותך, ייתן לך חיים טובים. הסוד, אלוהים הביא אותה, ואני זכיתי בה. באו אליי עדר בחורות. לא לקחתי אף בחורה. ביחד הרבה שנים לא ריב, תענוג. עד כל החיים. אלוהים שמר עלינו כל הדרך, ייתן לנו שנינו נעבוד ביחד.